ממשיכים ועושים עליה ניסויים, גם הם מונעים ממני לישון, אני רוצה גם לנוח לישון, רוצה לנוח, הם מונעים ממני גם את זה לישון, אני מתכוון ללכת לישון מסביבות 8-9 או איזה משהו כזה, אז הם עושים עליה ניסויים, אז יש גוגל פיט, שבודק את הנתונים של הבריאות, של הבן אדם, כמה צעדים הוא הלך, כמה זה, כל מיני דברים כאלה, לא יודע מי משתמש בזה ומי לא, אז בכל מקרה, אז יש שם כמה זמן שינה אתה צריך. אז עשיתי צילום מסך של הדבר הזה, כמה זמן זה, וצירפתי לזה כותרת, חשבתי שמאפשרים לי לישון פחות משמונה שעות בשבוע. ושמתי את זה בדף שלי. אז אחרי זה הוספתי עוד משפט, ומניעת שינה היא פשע שמוגדר כפשע נגד האנושות. אז עשיתי את המשפט הזה והוספתי את המשפט השני, אז בעקבות כך שעושבתי את המשפט השני, אז עושה לי בתוך המח, וגם עכשיו הם עושים לי כאבים וצביעה בברך ימין, בלי שקיבלתי אף מכה. אני מרגיש דברים מתנגשים אחד בשני, וזה משהו שעשו לי בבית חולים, הדסה עם קרם בירושלים, לפני הניתוח, שהם עשו לי, לא היה לי את הדבר הזה. לא היה לי שום בעיה בברך, אפילו שהיה שם חוט ברזל, לכאורה. לא היה שום בעיה ושום כאבים ושום שיבוש בהליכה. מאז הניתוח הם עושים לי כל הזמן דקירות וכאבים וצליעה בברך ימין, החזירים בני חזירות האלה שלא יודעים לשים אפילו משהו בבון של הרגל. הבית חולים הדסה עין כרם, בניגוד למראה המצוחצח שלו מבחוץ, הוא בית חולים מסריח ומתונף. שמעתי שם איזה ילדה אחת צועקת שנתנו לאבא שלה לחכות ב... בחדר ניתוח איזה שעה וחצי, שוכב כאילו מוכן לניתוח ולא ניתחו אותו. הכל שם נראה כמו איזה מזבלה, כמו איזה קסבה של שכם, מוסיקה בערבית, רופאים מנתחים עם ג'קט, כל מיני דברים, נראה כמו איזה מקום של מזבלה, לא כמו איזה בית חולים. אז צריך גם לדעת את זה, כל הפקידות שם נראות כאילו הם הגיעו מטהרן ומסעודיה. אתה מרגיש כאילו שאתה נמצא באפגניסטן, בית חולים הדסה עין כרם בירושלים, עם אח שמה ושם זכרם. בהמשך לכל מה שסיפרתי על הניתוח מח בכפייה שהפליצות האלה עשו לי.